ראש ממשלה ששקוע עד צוואר בחקירות, ואין לו מנדט מוסרי וציבורי לקבוע דברים כל כך גורליים למדינת ישראל, כי קיים חשש, אני חייב להגיד אמיתי ולא בלתי מבוסס, שהוא יכריע הכרעות על בסיס האינטרס האישי של ההישרדות הפוליטית שלו ולא על בסיס האינטרס הלאומי. ביבי צודק, ראש ממשלה תחת חקירות לא יכול לתפקד כראש ממשלה. ביבי, צא לנבצרות. בואו להפגין ביום שישי הקרוב, 12, כיכר הבימה.